תהיה עכשיו יצב סגרת לדעת גם לך וגם לי, אסור לכם להיות כאן. אבל תק וצבא לא עושה אבל לדעת לך אם הם לא מוצאים אתכם. גם המשטרה, אתם חייבים לצאת עכשיו, כמוני. חוק אחד. צו אחד. צו אחד לכם ולנו. צו אחד לכם ולנו. תצאו עכשיו! צבא, תעשו את העבודה שלכם! אסור לכם להשאיר אותם כאן! יש צו ואתם חייבים לאכוף אותו את הצו! מה זה איפה ואיפה?